אני מרגיש באמת לפגוש את האנשים מהשטח שחלקכם ציגו ועזרו לי במהלך השנים, והכל מתחבר גם באמת גם לדברים של בת שבע ואחר כך גם לדברים של נועם, ואתם תראו בסוף עוד באמת את החיבור הכל כך מיוחד הזה בין הארכיונים המקומיים לבין כפרי הנוער. רק נאמר באמת שכפר נוער, באמת הרעיון הזה שמתחיל בבן שמן ב-1927 היה ייחודי, זאת אומרת, היום יש לנו כל כך הרבה כפרי נוער, אבל במקביל לאותו כפר נוער בבן שמן בעצם פעלו בתי ספר חקלאיים שהיו שונים לחלוטין גם בתפיסה וגם בהתארגנות וגם ברעיון החינוכי שלהם, ולכן באמת היום הנושא הזה של כפרי הנוער הוא כל כך מיוחד וייחודי למדינת ישראל. אז נתחיל איזושהי שאלה. אני יום אחד שוטטתי, אני גרה בגליל התחתון בלניה, והרבה שנים אני קרובה מלווה את כדורי, בית ספר חקלאי כדורי, כפר הנוער כדורי, מכל מיני היבטים. התחלתי שם בגלגול הקודם שלי ככימאית, גם במעבדה, ויום אחד ככה סיירתי בכניסה הישנה של בית ספר כדורי והרמתי את הראש ופתאום אני רואה את תמר. אמרתי, גליל תחתון, תמרים, זה לא בדיוק משהו שמתחבר, וראיתי גם כמה עצים קטנים ושוב אמרתי, מה זה עושה פה? אז בסוף הדברים אני אשתדל לחזור ולענות על השאלה איך בזכות ארכיון כפר הנוער כדורי של היום פענחתי את התעלומה הזאת. אז נחכה ונראה את הסיפור הזה. אז נתחיל באמת בשמחם של הארכיונים המקומיים. אנחנו כולנו מכירים את הארכיונים הגדולים, הארכיון הציוני וגנזך המדינה, ארכיון המדינה, ארכיון העם היהודי, המרכזי. זאת אומרת, יש לנו הרבה מאוד ארכיונים שמשרתים את הציבור, והם כולם דיגיטליים, הם כולם נגישים היום כבר מרחוק בחלק מהדברים, אבל כן, יש את הארכיונים המקומיים שלשמחתנו היום, וגם בזכות הפרויקט הגדול של הספרייה הלאומית, גם אותם ארכיונים, חלק מהארכיונים המקומיים עלו גם לרשת. אבל כמי שהתחילה אישית ואת המחקרים שלי בארכיונים לפני כ-30 שנה, ימים של דפדוף והעתקה וצילום, ורק כך לחזור הביתה עם כל המסמכים ולמיין אותם ולסדר אותם ולקטלג אותם, ואחר כך אנחנו לאט לאט עוברים לקצב אחר של ארכיונים. אז אותם ימים מעבר שהיה לנו באמת את היכולת לגעת בכל מסמך, ופתאום מגלים את אותו מסמך מרגש שעונה לנו על השאלות האלה שאנחנו כל הזמן מחפשים. אז כן, אותו מסמך שהיום באמת בזכות הדיגיטציה הוא נגיש, אבל משהו עדיין חסר. אני אומרת, הסריקה לא יכולה להעביר כל דבר. אנחנו לא יכולים לפעמים לראות את הדברים מאחרי הקלעים. אנחנו יודעים שכן, דפדוף במסמכים גורם נזק למסמכים. באנגליה, ב-National Archive, עובדים רק עם כפפות, אז כן, זה גם עניין שצריך לקחת אותו בחשבון. הקטלוג הממוחשב נותן לנו איזושהי אשליה שאנחנו, הנה, בינגו, הגענו בדיוק למה שחיפשנו, ובעצם אנחנו לא צריכים את הארכיונאים. אבל הרי בזכות הארכיונאים אנחנו יכולים היום להגיע לכל אותם מאגרים דיגיטליים. בעצם אתם עומדים מאחרי כל המסמכים, אתם עומדים מאחרי כל מילות המפתח, אתם אפשרתם בעבודה הבאמת הסיזיפית הארוכה הזאת את הגישה הדיגיטלית, שהרי ללא הארכיונאים, הארכיבאים, לא היינו מגיעים למסמכים האלה. ואז אנחנו יודעים, מה שגם בת שבע אמרה, שללא הארכיבאים המידע הזה לא היה נשמר כפי שהוא נשמר, ולכן הארכיונאים הם עם שאין לו תחליף, כמו שאני אומרת. אז לפני 20 שנה הגשתי את עבודת הדוקטורט שלי בחיפה, והנושא היה החינוך החקלאי בבתי הספר התיכוניים החקלאיים בארץ ישראל, 1870, מקווה ישראל עד קום המדינה.
הדברים אחר כך כמובן משתנים, ומארבעה בתי ספר חקלאים שהיו אז, אנחנו שמענו כבר בסוף שנות ה-50 כבר היו למעלה מ-40 בתי ספר חקלאים, מה ששינה כמובן את כל התמונה. וארבעה בתי הספר שאני התעמקתי בהם היו קודם כל בית הספר חקלאי בנגב ישראל, שלמרבה הצער אין לו ארכיון מקומי. הארכיון שלו נמצא בארכיון הציוני. אני הגעתי תוך כדי עבודה לארכיון הפרטי שהיה שמור אצל משפחת קראוזה, ובאמת בזכות החשיפה הזאת העברנו את הארכיון הזה לארכיון הציוני, והיום גם כל המסמכים האלה עברו. כפר הנוער בבן שמן, כשהגעתי לבן שמן בפעם הראשונה, הגעתי לאיזשהו חדרון מאופש קטן עם כמה ארגזים, למה שקראתי לחפור מתחת לבלטה, ובאמת חזרתי הביתה עם, לא הייתה מצלמה ולא היה איך לצלם, אבל כן, בסופו של דבר הגעתי עם כמה מסמכים הביתה, אבל באמת בזכות גם העבודה ואחר כך הייתה המשכיות, והעבירו ארכיון שהיה בידיים פרטיות לכפר הנוער בן שמן, והיום יש שם באמת ארכיון לתפארת, מסודר ונגיש, ושמחה גדולה לבקר שם. גם שם יש לנו כבר את המוזיאון אתר, שבאמת התחיל כבר בשנות ה-90 והלך והתקדם. בחקלאית פרדס חנה, להבדיל, היה כבר ארכיון מסודר, מקוטלג, בוגרת בית הספר שאחר כך הייתה יהודית ביניים, שאחר כך הייתה גם מזכירה בבית הספר הרבה שנים, פעלה לעניין הזה, ובית הספר הזה נסגר, אתם יודעים שוב, לוטשים עיניים לכל הקרקעות האלה של בתי הספר החקלאים, ובית הספר נסגר, הארכיון הוא עבר ונמצא היום בבית הראשונים של פרדס חנה קרקור, אז הוא נגיש גם כן לצידו, גם הוא כבר מקוטלג ודיגיטלי, ואפשר להגיע לחלקו גם מרחוק. ושני בתי ספר חקלאים על שם כדורי, אחד כדורי טול כרם, שהרבה מאוד חומרים שלו נמצאים בארכיון המדינה, וזה בכלל סיפור איך הצלחתי גם להגיע לכל החומרים האלה, אם יהיה זמן בסוף אני קצת אספר, וכדורי הר תבור, את רוב החומרים שוב הגעתי מארכיון המדינה, אחר כך מארכיון הציוני המרכזי, וממש בסוף סוף הדוקטורט הגעתי לידיעה שגם בבית ספר באיזה לול ישן נשמרו המסמכים ההיסטוריים. ואז אמרתי, מה אני עושה? אני כבר בסוף הדוקטורט, פרופסור הרב גלבר אמר, דוקטורט צריך לגמור, יהיה לך עוד זמן לעשות מחקרים בהמשך, וכך באמת אכן קרה בסיפור של כדורי. עבדתי גם בארכיון לחינוך היהודי השם אביעזר יליל, ואחר כך עבדתי גם כמובן במכון לבון, בארכיון קבוצת כנרת ועוד ועוד, וגם הגעתי לעמק ישראל, לאסתר, וקצת ככה, ומאחר זה היה בתי ספר תיכוניים, באמת לא הרחבתי לנושא הזה של כפרי, של משקי הפועלות, אסתר, דוקטור אסתר כרמל חכים, עסקה בזה, אז אני התמקדתי בסיפור הזה. אז הארכיונים המרכזיים שהזכרתי פה נתנו תשובות להרבה מאוד שאלות מרכזיות על המבנה, על הארגון, תוכניות לימודים. הגעתי גם לנשנל ארכייב בקיו גארדנס בלונדון, ואלה נתנו תשובות לשאלות האלה, יחסי יישוב יהודי, ממשלת המנדט, החינוך החקלאי וכולי וכולי, ממש הרבה מאוד שאלות שהעליתי, אבל חיפשתי דברים נוספים, חיפשתי לראות בעצם מה מביא את בני הנוער באותה תקופה לבתי הספר החקלאיים, דברים שגם קצת נועם דיבר עליהם קודם. לכדורי למשל הגיעו רוב נוער עירוני ולא מהמושבות או מהמושבים. איך ביצעו את תהליך הקבלה ומה עומד מאחרי הקלעים? דברים האלה לא יכולתי לקבל תשובות בארכיונים הגדולים. שאלה, האם דור ההורים עודד את הילדים ללכת ללמוד חקלאות? כמו היום, גם אז ההורים העדיפו שמי, אתם יודעים, אחוז אחד מבני הנוער הארץ ישראלי של אז בכלל הגיע לחינוך חקלאי. זאת אומרת, ממש קומץ שבקומץ, הזכרתם קודם, כן, האשכנזים,
תלמידי בני הארץ. אז זאת הייתה עוד שאלה, ויש סדרי, יש הצהרות ויש מעשים, אז מה היה, מה היו סדרי עדיפויות, והאם סדר היום המוצר מסיים את ההלכה למעשה? כמה בוגרים אחר כך עסקו בחקלאות? שוב, שאלה שנועם העלה קודם, כמה בוגרים אחר כך משתלבים בחקלאות? אז כל אלה הצלחתי באמת בזכות הארכיונים המקומיים לענות על התשובות, על השאלות האלה. עכשיו, בית הספר החקלאי של כדורי באמת, אמרתי, היה מאוחסן באיזה שירלול ישן, ובאמת אחר כך לסיום הדוקטורט הצלחתי להגיע לדברים האלה. אז מה למדתי מכל החומרים האלה? אז מצאת על תיקים היסטוריים שדווקא הם היו המיעוט שבמיעוט שהיה בכדורי. אבל כן מצאתי את כל התיקים האישיים של התלמידים משנת 1934, ההיסטוריים, אני מתייחס אליהם עד סוף שנות ה-50, האחרים כבר קיבלו בית אחר. למדתי על איוש תפקידים של מורים ומדריכים, מי היו האנשים, מאיפה הם באו, איזה השכלה הייתה להם. למדתי על ההיררכיה, למדתי על מאבקים בין אנשי הצוות, למדתי על תהליכי קבלת החלטות, אז כל הדברים האלה מאחורי הקלעים היו באמת מרתקים. אבל אם אני אקח את אחד הדברים הנפלאים ביותר שפגשתי, היו באמת התיקים האישיים של התלמידים. אז יש בקשות קבלה ויש מכתבי פרוטקציה, שכל תיק כזה היה לו סיפור בפני עצמו, מבחני הקבלה, תשלומי שכר הלימוד, יומן הכיתה והערות בקצה, מכתבים להורים והתשובות של ההורים, ועוד ועוד כל מיני מסמכים אישיים מרתקים, וגם נאומים שניסו בימי דיפלומה וימים אחרים. מיומני הציונים למדתי מי היה התלמיד המצטיין בכל מחזור שזכה בפרס הנציב העליון. נתחיל קצת במחזור א', יש לנו את המחזור המפורסם של כדורי, יש לנו פה באמת את התמונה, אנחנו יכולים לראות פה את יפעל אלון השלישי מימין וארנן עזריהו סיני, שאני תכף אדבר עליהם, עמוס מוקדי, עמוס פרינשטטר, עמנואל רמות, שזכיתי להכיר אותו מקרוב, וגם את סיני. אז כמה מילים להתחלה. כל אוצרות מילות השבר שבפי דל מנבטא את שהיה לי כדורי, לא רק לי, לכולנו. המורים, שיטות הלימוד, החיים במוסד על פנימייתו, העבודה המעשית בענפי החקלאות המודרנית, הנסיעה באחריות, חיי חברה מלוכדים, עשירי חוויות נעורים וכבדי ראש בעת בעונה אחת. הגישה אוהדת לייחודו של התלמיד כאדם, כל אלה היו מסגרת חיים מחנכת ומחשבת. אז זה יגאל אלון בספרו בית אבי. אבל אז פגשתי את התיק של רובן של יגאל, שקראו לו יגאל בייקוביץ', וההתכתבות שלו עם שלמה צמח. אז אתם רואים אותה? עוד צטלה ועוד צטלה ועוד מכתב כזה של רובן, שהיה איש קשה יום, אלמן, התמודד מאוד בקושי גדול גם עם המשק החקלאי וגם עם הבן הצעיר שנשאר בבית. אז מתוך כל המסמך ההוא כמה מילים. הוא אומר לצמח, לשלום צמח, המנהל הראשון של כדורי, אומר לו, היה גלוי לב אם אומר לכבודו שהופתעתי מהדרישה של אחד לירה ארץ ישראלית לחודש שכר לימוד בעד בני. על המהתחלה הצהרתי וכולי וכולי, הוא אומר, אין לי כסף, אני לא יכול לשלם, אין לי ממה לשלם. הנציב העליון בכבודו ובעצמו אמר שאנחנו נכניס ילד מהמושבה שלכם והכל יהיה בסדר. ואז עונה לו שלמה צמח למר פייקוביץ' ולכתובה על מכתבו, אני מתכבד להודיעו כי המדובר היה שבנו ילום, כאילו שיהיה תלמיד יום ולא יהיה בפנימיה וככה יחסכו בעלויות, אבל הוא אומר לו, אבל אני הסכמתי שבנו יהיה שווה זכויות מזכויותיו לכל שאר התלמידים, ונתתי לו על ידי עבודה קבועה במשק, במשך כל השנה, אז ככה הוא הצליח ככה לשלם את העניין הזה. אבל אל תחשבו, זה לא רק משפחת פייקוביץ' שהייתה משפחה קשת יום של אותה תקופה.
הנה מניה, מניה שוחט, שהייתה גזברית של קיבוץ כפר גלעדי, כפר גלעדי שולח את בניו הראשונים ללמוד בכדורי. ומניה שהייתה מקורבת לצמח עוד מימי סג'רה, אומרת, חבר צמח יקר מאוד, תסלח לי שאנחנו שלחנו אליך את הכסף המגיע לך בעד התלמידים, אז תלמידים, לא רק לפייקוביץ' שהייתה חסרה פרוטה, לאיש לא היה כסף בארץ, למרות שבכדורי שילמו פחות מרבע ממה ששילמו בבתי ספר אחרים, 24 לירות ארץ ישראליות לשנה. אז היא בכתב יד, היא כותבת לו, וצבח עונה לה, לכבוד מניה שוחט, משק כפר גלעדי, דואר ראש פינה, לדאבוני, אין ביכולתי כרגע למלות את בקשתך, היא ביקשה לשלוח כל מיני פרקטיקנטים, כן, מתנסים לעבוד בכדורי, אני לא יכול לקבל אותם. אבל אז הוא מוסיף, יחד עם זה עליי להזכירך, שעד היום אתם חייבים לי 64 לירות ארץ ישראליות, הנה, אנחנו, אתם צריכים לטפל בזה שלא ייגרם צער, כן? ואז היא שוב עונה לו ממכתב התנצלות, בתשובה למכתבך אני יכולה לענות שהמזכיר שלנו, משה אורבך, תכנן כבר לשלוח לכם את כל הכסף, לא רק את התשלום הראשון. אז הנה אתם רואים את ההתכתבות הזאת שהולכת ומתמשכת לאורך כל התקופה הזאת. ארנן עזריהו סיני, אחד מהבוגרים המפורסמים של מחזור א', זכיתי לראיין אותו במהלך הדוקטורט, וכשהגעתי לארכיון, סיפרתי לו לימים, אתה יודע, מצאתי את התיק בארכיון הזה, שוחחנו, הוא סיפר לי מה היה קלטתו כדורי מבחינתו, ותיעדנו הכל וצילמנו, ואז אמרתי לו, אתה יודע שאביך דאג לשלוח מכתב לצמח כדי שאתה תוכל להתקבל לכדורי, ואחר כמה מילים, בקשה לי אליך, בשבילך אולי קטנה, אבל בשבילי גדולה, אני רוצה שאני נתקבל לבית הספר כדורי, ומפרט איך תנועות הנוער השפיעו עליו לרעה, ואיך הם רצו שאני אלך לחינוך ללמוד, אבל הנה הוא אומר, אני לא רואה מוסד מתאים כמוסדך שיכול לקלוט את הבן שלי. ואז הוא אומר לו, שהוא אומר לו, עליך להשתדל שייכנס לרשימה, וכדור יכלו לקבל לאחר שנה רק 25 תלמידים, אז התחרות הייתה גדולה מאוד, והביקוש היה גדול, ההיצע היה קטן, והוא ממשיך, ואחר כך הוא כותב לו עוד, תראו איזה התכתבויות בין המנהל להורים, אני לא אקרא לך לראות איזו שפה נפלאה, ובסופו של דבר, אחרי שהוא מתלונן ואומר שיש בעיות עם ארנן, אז הוא עונה לו צמח, ידידי היקר, מר עזריהו, עזריהו היה המפקח על בתי הספר התיכונים בארץ, ואתה יודע, עם מעמד, האמא הייתה מורה לגיאוגרפיה בטבע והגימנסיה, והוא עונה לו, קיבלתי מכתבך, מובן מאליו שלא אשבר את החבית אם לא יעלה בידיי לשמור על יינה. תראו איזה שפה ואיזה כתב ותראו איתה. ולמטה, כן, שלום לך ולגברת עזריהו. הוא מבטיח לו שהוא אומר, אני מוליד לחץ, לחץ תמידי, ואני מקווה שהפעולה שלי תביא פירות. כבר ניכרים סימני השבחה. אז אל תדאג עם הבן שלך בידיים טובות. ועוד הנאום שמצאתי בנאום של נתן פיאט המנהל השני, שמצאתי בארכיון אחרי ליל הגשרים, פיאט, ואתם רואים, הוא גם ניקד לעצמו את הנאומים, כן, הוא נפטר רוסי אמריקאי מאוד מאוד כבד, אז כדי לא לשגות הדפיסו עבורו את הנאומים, והוא מספר כמה קשה לו להספיד את צעירינו שנפלו חלל על טובה המולדת. ותראו, זה עדיין 47 עוד לפני 47, אה? מה?
אשתו הקלידה לו את ה... הנה, אתם רואים. הוא היה בבית קשת, הקיבוץ שבורא כדורי שעלה לקרקע ב-42, ב-44, והוא מספיד את... בין הנופלים היה אחד מתלמידי, מתלמידי בית הספר כדורי, עמיחי קליבניו, עמיחי זיכרונו לברכה, אשר ידע עתיד מקרוב במשך שנתיים, אשר כולנו אהבנו, היה צעיר, נבון עד מאוד, מסור ובעל משמעת, תמיד היה נכון למלא את המוטל עליו, מבלי שיצטרכו להאיץ בו, נכון לפונה היה, ער לכל דבר, וידע למלא את תפקידו עד תומו. אז הנה אתם. אז הנה אתם רואים את, את הנוסח ואת ה... מה קורה לפי עד אחר כך כשנופלים 52 בוגרי כדורי במלחמת העצמאות, אחד מכל שישה בוגרים נפל במלחמת העצמאות. אז שוב, אם דיברנו על מורשת והסיפור של המקום, אחר כך יש לנו את חדר האזכור ואת הפסל של בתיה לישנסקי, כל זה מתחבר באמת לסיפור עצמו. ואני מגיעה לתלמיד נוסף, שמשון תמרי, שוב, במקרה עברתי ככה, לא במקרה, עברתי ביסודיות על כל אחד מהתיקים בבית שעברתי אותם אחר כך לסריקה בספרייה הלאומית, אבל לסיפור הזה הגעתי עוד קודם לכן. כשעבדתי בארכיון המדינה, קראתי לזה סיפור שלושת האימהות. שלוש אימהות התארגנו פה לבן גוריון, ועוד שתי אימהות מתל אביב, שנפטר בן מחזור באותה תקופה. בסוף שנת הלימודים, תלמיד נפטר ממלאריה, והן דורשות שיגיע רופא לטפל ולדאוג לתלמידים. לא ייתכן שבית ספר כדורי אין בו רופא שיעקור וידאג ויראה מה קורה לתלמידים. והנה אתם רואים, זה התיק עצמו, אחד המסמכים בתיק, אומר, רצו בזה טופס בקשה של תלמידינו שמשון בן יצחק, תמריה רוצה להתקבל בתור תלמיד וכו' וכו'. אתמול בדיוק ככה מצאתי גם מי היה המחנך המורה הזה, ישראל גור אריה, אחד מהמחנכים אחר כך בקיבוץ גבע. אז הנה אתם רואים איך המעגלים מתרחבים. ומה למדתי מהתיק הזה? תראו איזה תנאי קבלה היה. היה מבחן במתמטיקה, מבחן בחיבור, ורעיון. אלה היו שלושה תנאים להתקבל לכדורי. בוועדת הקבלה היה פרופסור גויטן, היה פרופסור לייבוביץ', זאת הייתה ועדת הקבלה לכדורי באותם הימים. והמרתק הוא לראות באמת, השאלה הזאת ששואלים את התלמידים, מהי מצורות ההתיישבות העדיפה בעיניך ומדוע? מרתק להבין איך נער בן 16 מסביר מהי צורת ההתיישבות בארץ ישראל, שאליה הוא מכוון את המשך דרכו. כמובן, אם הוא בא מתל התשים, אז הוא כמובן גם מבקש לחזור, והוא רואה צורת מושב העובדים כצורה האולטימטיבית, ואליה הוא, אליו הוא רוצה לחזור. ואז מגיע יום הדיפלומה, סוף, ותלמדו שנתיים בכדורי. ממש ביום הדיפלומה נפטר שמשון תמרי ממלאריה. אז אמרתי כבר על הסיפור הזה, ידעתי קודם לכן, אבל לא היו לי את הפרטים. וכשהגעתי לתיק הזה בכדורי, אני רואה שיש ממש דוח רפואי שמוציאים ושולחים אותו אחר כך גם כמובן למחלקת החקלאות, ודוח שממש עוקב אחרי החום ומדוע הוא פונה כל כך מאוחר לבית החולים עפולה. והוא נפטר באמת, בתוך שלושה ימים הוא נפטר ממלאריה. יום אחד מצלצלים ואמרו, לא, זה רק הייתה הסוואה, הוא בעצם מת כתוצאה מאיזושהי פעילות ביטחונית, ולא היה מלאריה. אמרתי, לא, יש את הדוח הזה, אני בטוחה שהוא כן נפטר ממלאריה. אחר כך גם המשכתי לבדוק את העניין הזה, והבנתי שאכן זה היה מלאריה. ואז אני מוצאת עוד הרבה מחקרים, אבל בהקשר הזה אני אומרת, לקחתי רק שניים, אז הוא כותב נתן פיאט למשפחה, בתשובה למכתבכם, הנני להודיעכם שבחורשה על שמו של שמשון
נתנו לעת עתה 150 עצי אורן, ובמרכזו 24 עצי ברוש, בעיגול בצורת נר. לא יכולתם לשלוח לנו שני שתילים של תמר, היינו נוטעים אותם משני צידי, משני צידי הנר. וחבוד רב, המנהל, נתן יפייה. ואז עונה האבא, תסתכלו פה לתאריך, אוגוסט 34, לחדר המורים והעובדים, אחרון אחרון חביב, לחבריו הטובים של שמשון בנינו האהוב והיקר, קבלו נא את הערכתנו ותודתנו למפעל הזיכרון, לשמו של מפעל חורשת שמשון תמרי. עוד בקשה אחת לנו, השאירו מקום בכניסה לחורשה, מקום בולט. רצוננו לנטוע עץ תמר של שמשון בחורשת שמשון. שמשון טיפל בשתיל לזה בעצם ידו. וממכתב אחר למדתי שהם היו קרובי משפחה של שמואל סטולר מכנרת, ובעצם אותם יחורים שהגיעו לכנרת. בזמן המדהים לנטיעה אנחנו נבוא ונשתול את העץ, וברכת התחייה, תחיית עם ישראל בארץ, משפחת תמרי. אז הנה עץ התמר הזה שענה לי על השאלה שכל כך הטרידה את מנוחתי, אמרתי, איך מגיע עץ התמר לכדורי? אז בעץ אחד כבר יש היום עוד ארבעה עצים, מסביב חמישה עצים סך הכל. הצלחתי לאתר את שלוש האחייניות שלו, שגדלו עם כרמלה, האחות של שמשון בקיבוץ קברי, וכך הגעתי למשפחה, הם הגיעו לבקור. את השנק לא מצאתי, את עצי האורן לא מצאתי, גם לא את עצי הברוש, אבל העץ תמר הזה, אתם רואים כמה הוא גדול וחזק. ובזכות הקיומו של הארכיון, באמת הרבה משפחות מעבירות עוד חומרים, מכתבים ותצלומים, מחברות לימוד ועוד ועוד. הארכיון סודר מחדש לפי עץ הארכיון המקורי שהצלחתי למצוא. העברתי סריקה, העברנו את כל החומר לסריקה בספרייה הלאומית, פרט לתיקים האישיים, כל התיקים מונגשים היום לציבור, החומר שהוצג פה קיבל קישור משפחות, ואני מאחלת לכם המשך עשייה פורייה ובטח.